Korea. Welcome to Vietnam. Come to Seychelles. Welcome to beautiful Hungary. Welcome to Nepal. Namaste. הגענו ל-2020 עם תערוכת התיירות הבינלאומית ה-26, ששוב שוברת את כל השיאים האפשריים. אנחנו מופתעים לחלוטין מכמות הקהל שמגיעה לכאן. יש לנו סך הכל 58 מדינות שמגיעות לכאן. כולם מחזרות אחרי הקהל הישראלי. אני חושב ש-2019 הסתיימה בשיאי תיירות דמיוניים, מעל 4.5 מיליון תיירים. היריד הזה שהוא בכל סדר גודל גדול, עוצמתי, והחשיבות שלו היא תיירות הפנים פה, שבאמת מראה פריסה לכל הארץ. כל זה פלטפורמה אדירה למותגי התיירות שאנחנו מפתחים. איזה יעדים חדשים נפתחו בפני הקהל הישראלי? אנחנו רואים שהנושא של אפריקה עולה לכותרות. יש לנו מדינות שאני מצטער, לא הכרתי אותן קודם, גינאה המשוונית, רואנדה שהיא כבר לא חדשה. הישראלים כנראה גילו הרבה מאוד דברים מעניינים באפריקה. Welcome to Equatorial Guinea. If we travel your country, what we will see? Jungle, forest, wildlife, beaches, butterflies, elephants. So we want to welcome all the Israelis to Equatorial Guinea. Welcome to Vietnam. קטע תיירות מתחדש לישראל עם וייטנאם. מכיוון שיש בה הרבה מקומות חדשים להציע למטייל הישראלי, יותר ויותר מבקשים טיולים אקסקלוסיביים בווייטנאם, למשל טיולי אופניים, טרקים ברגל. הפוטנציאל בנגב, שזה מכביש 90 הערבה, החקלאות שמתפתחת שם, הרצון שחוץ מתמרים ומג'ול יש שם גם תיירות, הכל יחד יהיה חגיגה גדולה שתביא לשם הרבה מאוד תיירים לרכיבה, ליוגה, לשנטי במדבר, לחוויית אירוח מדהימה. חבל אילות, הערבה הדרומית, מדבר, תקראו לזה איך שאתם רוצים, אנחנו כבר לא, מזמן לא הדרך אל היד בפני עצמו, יד מרתק ומסקרן. כל אחד ימצא פה את מקומו, יש לנו שווקי איכרים, יש לנו תיאטרון, יש לנו אקולוגיה, יש לנו טבע, יש לנו הכל. מה חדש בצפון? הרבה דברים חדשים בגליל, יש בית מלון חדש שעומד לקום בנוף הגליל, בית מלון חדש שהולך לקום בבית שאן. יש אירוח ביתי בהרבה ערים בגליל שמציעות קולינריה מרתקת וטעימה. שלג בחרמון, רכבל חדש בחרמון. What people are asking about coming to China, is it an option? They are also asking us when we can recover the direct flight. Of course, now there are some flight stopped, temporarily stopped, not only like Chinese airline and also Israeli airlines. They're asking us when we can recover it. Actually, we hope it will recover soon. לגבי המזרח הרחוק, כולנו כרגע בסוג של הולד. לא ברור לנו מה הולך לקרות. הרבה כנסים מתבטלים, טיסות מתבטלות. גם הישראלי חושש. אני כולי תקווה עבור כל ענף התיירות העולמי שהנושא הזה יסתיים בקרוב.